It's a new single! פינת הסינגל! כן, אז אנחנו בפינת הסינגל, ואיתנו על הקו נמצא רן ניר. מה העניינים? שלום. נפלא, איזה ג'ינגל יפה יש לכם. כן, תודה, תודה. תודה. כן, מרגש. כן. ברכות לאן, אנה השיקה אותו. רוב תודות. אז רן, אנחנו שמענו שאתה רוצה את הסינגל ראשון מתוך אלבום הבכורה, אז בוא תספר לנו קצת על הסינגל. קצת על הסינגל או קצת על האלבום הבכורה? גם וגם. נראה לי שאף אחד לא מכיר עדיין. אז בוא תספר לנו. ככה, בגדול הפרויקט נקרא אלפנטי, שזה דרך מחוכמת להגיד פיל. מה להגיד? פיל, אלפנט. אלפנט. כן. זה גם ראשי תיבות, זה גם ראשי תיבות של... יואו, פילי, את זוכרת? כן, יש לנו בדיחה נראיתית על זה לפני כמה דקות על הפילים. אז תספרו לי אותה, שתפו אותי. היה לנו זה, אני לי ולנה ישבנו בהרצאה, והמרצה שלנו אמרה שהיא נורא נורא פוחדת מפילים, יש לה פוביה מפילים, והתחילה ממש לראות שהיא סיפרה על פילים, ואנחנו פשוט התחלנו להתפוצץ מצחוק. אז שלא תבוא להופעות. כן, ולהקה אחרת, הם קראו לעצמם Elephant Man, הם מצאו סינגל, וזה ממש, יש קטע עם פילים. פילים זה טוב. כן. כן, אז אצלנו Elephant Man זה גם ראשי תיבות, זה גם Live Free Not Troubled. אוקיי. זה גם פילוסופיה לחיים, זה לא רק שם של להקה. מגניב. והסינגל הראשון הוא נקרא Something in the Water, והוא בגדול מספר על חוויית שתייה מרובה, נקרא לזה. של אלכוהול. של אלכוהול, כן. מישהו טבל את ראשו במים אחרי? אני מסלב אליך להתקשר. אני אומר, מישהו טבל את ראשו במים אחרי שהוא שתה אלכוהול, או שזה... לא, המים הם מטאפורה פה. למה? לזה שכשאתה שותה כל כך הרבה, אז... שותים כמו פילים. שותים כמו פילים, נכון. כן. זהו, הרכב זה הרכב חדש, אני לא יודע, מי שמכיר אותי מהספרים והמודות. בטח שמכירים. כן. מה קרה לך דווקא שהחלטת שכאילו בא לך יותר לפתוח בקריירת סולו, שאתה לא ממצא את הכישורי שירה שלך, שאתה רוצה לפתוח בדרך משלך? מה גרם לך לשם? זה את אומרת, אני... לא, אני שואלת. אני תמיד כתבתי ותמיד שאלתי לעצמי, נקרא לזה, אבל ברגע שהייתה את האפשרות להתחיל לעשות דברים לבד, אז מיד הלכתי על זה, זאת אומרת, הלהקה יצא לספק הפסקה, ספק פרידה, ופשוט באותו רגע אמרתי, טוב, אז לא עוצרים, בוא נמשיך, יש לי מלא חומרים שצברתי בכל הזמן הזה, כתבתי הרבה בטורים שלנו בחול, ולאורך כל התקופה הזאת. איפה הופעתם בחול? איפה הופענו בחול עם המוג'וז? כן. ואיפה לא, הופענו בכל אירופה, הופענו בסין, הופענו בהודו, הופענו במלא, מלא מקומות. איזה יופי. כמה שירים הולכים להיות רן באלבום החדש? האלבום הולך להיות 10 שירים. אוקיי. שיר אחד מתוך 10 שירים האלה הולחן על ידי יוני שלג, שהוא גם יוצא מוג'וז, הוא המתופף, הוא המתופף של הרכב. אוקיי. והאלבום הופק, חשוב לי להגיד, ביחד עם יוסי מזרחי, שהוא הגיטריסט של הקולקטיב, של הדג נחש, ועוד כל מיני. ומנגנים בו המון המון חברים מכל מיני הרכבים, מהקולקטיב, ומהאחים רמירז, ועוד כל מיני נגנים מאוד מוכשרים. יש כמעט 14 נגנים, נדמה לי, באלבום. ואיך אתה, איך אתה עצמך מגדיר את הסגנון של האלבום? אני לא מגדיר את הסגנון של האלבום, אני חושב שאנחנו עושים רוק. אוקיי. אתה יודע, רוק היום מתחלק ליותר מדי ז'אנר. נכון. זאת אומרת, אמרתי את זה שהוא פעם ש... אוקיי, אז זה, כאילו אם יש לך כינורות בדיסטורשן במוזיקה שלך, אז פתאום אתה נקרא רוק, פוסט... לא, אבל נגיד לי, היית... אולי לא, כן, אני סתם פשוט שואל, היית... אם נגיד היו שואלים אותך... אוקיי, אני אומר, אם נגיד היו באים אליך ושואלים אותך למה היית משווה את האלבום החדש שלך או את הסגנון, לנגיד מוזיקה באנגלית, כי הרי זה אלבום שהוא יצירה שלמה באנגלית, נכון? סתם ככה לי זה נשאר קצת כמו My Second Surprise, עם השיר עצמו. אני לא משווה, אני משתדל לפחות לא,
יש לי המון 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 השפעות, וההשפעות נשמעות במוזיקה. אם אתה שואל אותי מה ההשפעות שלי, אני יכול להגיד לך, אני מאוד מושפע מבק, אני מאוד מושפע מ... לא יודע, מכל מיני להקות רוק כמו הסטרוקס, או קווינס אוף סטון אייג', בלק קיז. אני יכול לספר לך על מה שאני שומע, ו... סביר להניח שאתה תשמע אותו בתוך המוזיקה שלי. אבל זה לא יכול, זה לא דבר אחד, זה מה שקצת קורה בפרויקט הזה שמאוד מעניין, זה שהשירים ביניהם הם נורא שונים. זאת אומרת, יכול להיות לך שיר פולק ושיר רוק בלוזי מאוד מהיר, ושיר עם נגיעות אלקטרוניות, והם כולם עטופים באותה חבילה. כן, זה אלבום מאוד מאוד מעניין, ועבדנו עליו קשה והרבה זמן, ועכשיו הוא במיקסים ב-LA. מתי הוא עתיד לצאת, רן? הוא עתיד לצאת במאי. אוקיי. השקה של הופעת השקה שלנו תהיה ב-30 במאי בברבי בתל אביב. בוא נסקר, יש לנו כתבת הופעות של התוכנית, נשלח אותה, לגמרי. נבוא לזה. ורק שדע שאני שמעתי את השיר ושמעתי אותו כמה וכמה פעמים, והוא ממש קליט, כאילו אפשר ממש רק לזמזם אותו חופשי. אחרי שמיעה, כן, הוא ממש קליט. אז בחרנו נכון. כן, ממש קליט. בפינגר. תחת איזה לייבל אתם מוצאים את האלבום? כרגע הכל עצמאי. אנחנו במגעים לגבי הפצה, אני עדיין לא רוצה... איך יקראו לאלבום? לאלבום קוראים Tales of a Drunken Man. Tales of a Drunken Man. מעשיות של אדם שיכור. אוקיי. הנה, עכשיו זה מסביר את כל העניין של האלכוהול. כן, יש הרבה רפרנסים לאלכוהול, פשוט בתקופה הזאת של הטורים זה היה חלק גדול מהחיים, אז... יש הרבה התייחסויות לזה, הרבה התייחסויות לחיים של הלהקה, והתייחסויות ל... באופן כללי לכל מיני עליות ומורדות בחיים. וזה כרגע הסינגל הראשון, נכון? כלומר, עתידים לצאת עוד סינגלים? או שאתה... כן, אנחנו כנראה נשחרר איזה משהו, עוד איזה טיזר בקרוב. וזה בינתיים. אוקיי, נשמע אחלה. נשמע מעניין. נשמע ממש טוב. אז יש למה לצפות. נשמע קשה? כן, אז בואו נשמע עכשיו. רן, שיהיה לך בהצלחה ממש. תודה רבה. תודה רבה.